אנחנו נראה איך מורידים את הערכת נושא רווי. בעצם זה ערכת נושא מהסידיה. אפשר למצוא אותה באחד מהסורסים שפרסמתי באתר. אוקיי, לפני שמורידים את ערכת נושא, קודם כל צריך להוריד את הוונטרבורד, למי שעדיין אין אותו. שימו לב שעדיף להתחבר לאינטרנט אלחוטי בבית, וההורדה גם תיקח הרבה זמן, מאחר שההורדה עצמה הערכת נושא עצמה היא בערך 70 עד 80 מגה בייט. הנה, 73 מגה בייט. אוקיי, נאשר ונתחיל להוריד אותו. אוקיי, ההורדה סיימה. הדבר הבא שצריך זה את התוכנה iFile, כדי לשנות את ההגדרות של ערכת נושא שתהיה מותאמת בדיוק אליכם. אוקיי, מה עושים? הולכים לוונטרבורד, מסמנים פה את הערכה ופשוט עושים פה ריספרינג. אנחנו נכנסים ל-iFile והוא יביא אתכם לתיקייה הזו. אנחנו נחזור אחורה פעמיים, ניכנס לתיקייה הזו ואז נרד למטה, יש לנו פה את התיקייה הזו, ניכנס לתיקייה של כל הערכות נושא וניכנס לערכת נושא שלנו. שם יש לכם תיקייה בשם סטאפ ויש לכם פה כל מיני קבצים, אנחנו נתעסק רק עם זה. נלחץ פה, אידיט. אוקיי, עכשיו מה שיש לנו, אתם רואים פה את הקוד עיר, זה בעצם הקוד שאנחנו צריכים להכניס של אותה עיר. אני תכף אראה לכם איך אנחנו מחפשים את זה. ופה יש לנו week start on Monday. כאן אנחנו נשאיר אותו על false. אם יש לכם to, תשנו את זה ל-false ונעשה save. עכשיו נקיש את הקוד שהראיתי לכם איך מחפשים. נעשה save. צא ונעשה עכשיו הפעלה מחדש למכשיר. בשביל להזיז את הסמלים שהם יהיו כולם למטה, כי אם נזיז אותם ככה פשוט תחזרו למקום. נתקין את התוסף גרידלוק. אוקיי, זה הגרידלוק, עשיתי לו פשוט חיפוש מקודם. ונתקין אותו.
עכשיו אנחנו נוכל להעביר את כל הסמלים לפה. וזהו זה.